בזמן האחרון קצת קשה לי להרגיע, אני הולך ומתרחק ומתחיל קצת להזיע, כי בזמן האחרון גם קשה לי להשביע את הרצון המקולה לשרוף הכל בלי להודיע, כי בזמן האחרון אני נוגע לא נוגע, ואם נגיד את האמת אני הולך ומשתגע, כי בזמן האחרון קצת חשוך אתה שומע, אז תדליק כבר את האור, תעשה מה שאתה יודע, שאתה יודע.